הרבה שואלים לאחרונה למה הערבים לא מצטרפים למחאה. וואלה יופי, עכשיו שהקיצונים הגיעו אליכם, פתאום איפה הערבים? אבל יש לנו שאלה מעניינת יותר. למה לא רואים יותר אומנים במחאה? תראו, הקשר בין המוזיקה למחאה הוא מובהק. המוזיקאים הכי גדולים בעולם היו אומני מחאה בדם. בוב מרלי, בוב דילן, ליאונרד כהן, ג'ון לנון, ולהקות כמו מיוז, יוטו וגרין דיי. ובטח בעולם ההיפ-הופ, NWA, טופה, קנדריק למאר. המוזיקה שלהם טובה ומשפיעה כל כך, כי היא נוגעת בבעיות ובכאבים האמיתיים של החיים, ועוזרת להבין אותם. וכאן בארץ, רוב האומנים לא מעורבים פוליטית, ולא משתתפים במחאות, מעט מאוד מעזים להביע עמדה ברורה. הדג נחש, WC, אחינועם ניני, ויש עוד אמיצים כמוהם. אבל בתכלס נדיר להתעכל באמירות פוליטיות, בסושיאל או בהפגנות. ויש לזה הרבה סיבות. חלק אומרים שזה לא מעניין אותם. עזוב אותי מפוליטיקה, מה אני מבין בזה? אחרים אומרים, יש כל כך הרבה כאוס מסביב, תן להביא לאנשים קצת מוזיקה שמחה וכיף. למה לצעוק ולהוסיף שם למדורה? לא ככה חכם. לפחות נביא קצת בריז. ובעיקר, הפחד לאבד פרנסה. יעני אם אני אביע עמדה משלי, קהל שחושב אחרת יפסיק לבוא להופעות. האמת, אנחנו מבינים את זה. גם ככה כל כך קשה להתפרנס פה, ולמוזיקאים שתלויים בהופעות אפילו יותר. מה זה יעזור שאני אדבר וסכן את הקריירה? גם ככה חרה הכל פה, וכלום לא ישתנה. ובשיא הכנות, גם לנו לא תמיד קל ליצור שטאפים. אומנים חוששים לעבוד עם צמד ישראלי פלסטיני ולגעת בנושאים מורכבים. אבל לפעמים מגיעה הזדמנות לצאת לרגע מהדמות, ופשוט להיות אדם שמדבר בפתיחות על הבעיות של המציאות. עזבו אתכם, אף אחד לא אוהב לדבר על פוליטיקה, אבל החיים שלנו פוליטיים. אז נכון, מוזיקה היא הרבה פעמים אסקפיזם, תדרים נעימים שמרימים ועושים פאן. אבל לדעתנו, מעבר להקלה לסבל בחיים, לאומנות יש תפקיד משמעותי יותר. אומנים יודעים לבטא את החיים ולעורר השראה באנשים. כל כך הרבה עיניים נשואות אליהם. בעולם של היום, כשהחיים פה בלגן ויש כזו התעוררות אזרחית, הם יכולים להיות המצפן החברתי שכל כך חסר במדינה. בטווח הארוך, אומנים שיביעו עמדה פוליטית או חברתית הם אלה שהכי יצליחו. והם יישארו רלוונטיים דווקא בגלל הנאמנות שלהם לדרך. לא משנה מהי הדעה, אנחנו מקווים שאומנים ואומניות בישראל ישמיעו את שלהם יותר. שיהיו יותר מעורבים במה שקורה והתבטאו באותנטיות על החיים שלנו. אולי המוזיקה תהיה הדבר שיעיר אותנו ויחבר בינינו. אינשאללה. יאללה, בוא לאכול.